هذا الفن للصدور في مكان نحن لفتات לימוד שצריכות יותר טוב מערוץ 2 אצלכם. כן. תאמינו לי, היית בנווה אילן יותר טוב. זה האולפן החלופי. זה האולפן חלופי. זה אין קורה משהו באולפן. למה אני לא רואה משהו בפועל? את הולכת לראות את הסרט בשבעה עכשיו. זה עוד לא התחלתם? לא, זה בסדר. עשינו את הניסוי, בערד. והשידור חי. הוא מאוד יפה. אבל בינתיים אנחנו גוזרים את הסרט בצורה מסוימת. מאיזה כיתה הם מתחילים? מאיזה כיתות? יוד. כיתה יוד. יוד, אני כזה. כן, מתחיל. כן? אז זה עכשיו האולפן זה החלופי. בשיתוף פעולה עם הרדיו האזורי, איך זה הולך? לא, זה שלנו. הרדיו חינוכי. למה אתם לא עושים שיתוף פעולה עם הרדיו האזורי? לא, אז זה בשיתוף פעולה עם רשת ב'. נגיד זמן החדשות, בכל זה כאילו מתחבר עם רשת ב'. מה זה אומר כאילו מתחבר? זמן החדשות, למשל, אוקיי, אז מה? נעבוד. אתם שם, אתם פורצים, אתם מדברים? לא, זה מתחבר, כאילו יש תוכנה, שנגיד אנחנו מסיימים נגיד בשתיים. כן. אז חדשות שתיים בדיוק, זה מתחבר עם רשת ב'. אבל משדרים, אני רוצה להבין, רשת ב' משדרת לי בית הספר, שומעים את זה? לא, אנחנו משדרים לבית הספר. אתם לא. הם שומעים אותנו, כן. כן. הם שומעים אותנו. באיזה נושאים? אקטואליה, ערכים. ובעברית? יש לנו מגמה תקשורת. כן? גם בעברית. זה האולפן עצמו. זה צריך לדבר על זה. אתה רואה את זה? תספר על הטכנולוגי שאמרתי לך במדעי? כן. עכשיו זה צריך כמה דברים. זה האולפן, אולפן ענק. יופי, זה הטכנולוגיה. ישראל הראשון המורה הראשית שהיא באמת רכזת כל המגמה של התקשורת. היא מובילה בזה לדעתי בנחישות. היא גם מדריכה. נעים מאוד ארצית. גם מדריכה ארצית. לא. מי זאת? זה מדריכה ארצית של המפקח של תקשורת. דבר דוד הופך למנהל למדע וטכנולוגיה, לעופר רימון. אני לא בטוח. איזה יום זה? לתקשורת זה יוסי בר דוד. אני לא בטוח, אבל אני בסדר, אני בסדר. ואני מדריכה של המחוז, של המגזר הערבי. האולפן לדעתי מצוין בצורה מאוד טובה. חדישה, אנחנו באמת עקשנו להוביל. ובאמת אנחנו לא בחרנו את עצמנו, בחרו בנו גם בירושלים. שהבית ספר הישכון שאפשר באמת לתת את הקרדיט ולהתחיל. היה לנו הרבה דרכים בדרך שנסו באמת להפריע פה ושם. הם מהמורות. כן, יכול להיכנס כל מיני דברים, אבל עברנו. אז ב-17 אפשר בשריין, שאנחנו כאן, עברנו ביחד. אני דיברתי עם האוצר שלנו. ולדעתי הכי טוב. לא, עכשיו פה. ליאת, רשמת 17 ינואר? מי שמתחיל את הראש כאן היום צריכים לחבר. כמה תלמידים אפשר להדריך פה בזמנית? כמה תלמידים אפשר להפריך? 14? חוצות, מחכים. الطاولة هي دراسة خير اثنين הם עובדים, מסיימים. في عبودة وبلقان غريب اليوم. היום זה מתחבר. תראה לנו את התלמידים.